החלטות, אבל עכשיו אנחנו רוצים לדבר על כך שבשוק ההון עוקבים בדריכות על אחת העסקאות המשמעותיות בשוק, רכישת ישראכרט. טוב, פשוט זה לא הלך. זה התחיל עם בנק ירושלים, המשיך שם עם מנורה מבטחים, עכשיו קבוצת דלק. אנחנו מנסים לעשות קצת סדר בעסקה הזאת וגם לספר איך זה קשור אלינו. איתנו יונתן ברנד, הוא מנכ"ל אולטרה פיננסים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב מעולה. טוב, אז כאמור, גם עבורי, גם עבור הצופים. יונתן, תעשה לנו סדר. איך זה התחיל ולאן זה הולך מכאן? שום בעיה, אבל חשוב להבין שזאת עסקה שככה נגעת בהשתלשלות ולא נוגעים שבדרך גם אל על קפצה על העגלה הזאת ורצתה איכשהו להתערב. לא הייתה בפנים. נכון, וכמובן גם כתבנו על זה שזה לא היה קורה. ישראכרט זה בעצם היום החברת אשראי הגדולה בישראל ואנחנו נוגעים בה כולנו. בצד שני זאת החברה שהיא לא הכי יעילה בישראל. אז מה בעצם האטרקטיביות פה? ואם עכשיו אנחנו בטוחים שהסיפור הזה נגמר עם דלק, אז בנק ירושלים לא עוזר. בנק ירושלים בבוקר שלח הודעה שהוא משפר את ההצעה, ולא רק עצר שהוא משפר את ההצעה, הוא גם פירט לדירקטוריון. לא יוצא מהזירה, הוא נכנס שם ואומר אני נלחם. והשאלה היא למה? מה כל אחד בסיפור הזה רוצה? דלק, יש לה עסקה פה שהיא, מה שנקרא, היא מעריכה את הסיבוב הבא שהיא כבר עשתה בעסקת הפניקס, רואה רווחיות נהדרת, אבל זה לא גוף פיננסי. בצד שני, הסיפור שבה בנק ירושלים ממש נאבק בעסקה הזאת, זה לדעתנו, לדעתי לפחות, ההסבר. המערכת הפיננסית... רוצה לנחש. בוא נשמע. מה? הדאטה? די עם הדאטה הזה. תגיד לי, בנק עושה כסף מדאטה? תשמע, אולי כדאי. אולי, אבל בנק עושה כסף מריבית. ספציפית, חברות כרטיסי אשראי עושות יותר כסף מעמלות, והריבית היא משהו כמו שליש מההכנסות שלהם, זה כתוב בדוחות. בנק ירושלים הוא בנק קטן. אנחנו מערכת ריכוזית גדולה מאוד. ואני אחבר את השיחה הקודמת שלכם, מה הנגיד רוצה, מה הפיקוח, אנשים שוכחים את זה. לבנק ישראל יש מטרות מוגדרות בחוק, ומה אחת משלושת המטרות שלו? שמירה על היציבות. ומה הוא לא רוצה? הוא לא רוצה בנקים קטנים. ובנק ירושלים, עם המיליארד הון עצמי שלו, בא לו פחות טוב. ואני חושב שבנק ירושלים בעסקה הזאת מנסה לשמור את עצמו, רלוונטי. פיננסי, תראה, היה לנו את האיחוד של איגוד ומזרחי, בנק ירושלים מבין איפה זה הולך, ובעצם גם מסתכלו מבחינת יחסי הון עצמי, ישראכרט גדולה כמעט פי 3. רגע, אבל יונתן, תסביר לי ותסביר גם לצופים שלנו. הרי ישראכרט מודיעה היום, אתה יודע, לבורסה שהיא כן בוחרת בהצעה של דלק, אז מה? רגע, בואו, נסביר לצופים. לישראכרט יש בעלי בית, ומי בעל הבית של ישראכרט? הציבור. 81%, 81 נקודה משהו, הם בעלי מניות מהציבור. בגדול גופים מוסדיים, אבל הם יחליטו אם תהיה עסקה או לא תהיה עסקה, הדירקטוריון יכול להמליץ. ולכן הוא בחר בעסקה ספציפית. אבל בא בנק ירושלים, דרך אגב, והנה, משפר את ההצעה, זה לא סוף פסוק. תראה, הכל פה הוא עניין של מה כל אחד רוצה להשיג בעסקה. אני חושב שדלק מסתכל פה על עסקה פיננסית. בנק ירושלים מסתכל על עסקה שהיא סינרגטית מבחינתו, ולדעתו זה גם מה שיחזיק אותו כגורם רלוונטי. ישראכרט בעצמה רוצה להיכנס יותר לתחום הזה, תחת תמר יסור הם הגדילו את האשראי העסקי שלהם כמעט פי 2. וזה עוד איזה מה שהם רוצים להגיע אליו. אנחנו כציבור צריכים להבין שאנחנו בעצם באינטרס אחר. אנחנו רוצים כמה שתי שחקנים קטנים שיתחרו עלינו, אנחנו רואים את השיחה הקודמת שלכם. הרי מה כואב לנו? דיברתם מקודם על הבנקים. למה אני לא מסוגל לקבל יותר אשראי? למה אני לא מסוגל לקבל יותר על הפיקדון שלי? כי מצמצמים לנו, סוגרים לנו. החיבור הזה של בנק ירושלים וישראכרט, אולי הוא יחזיק בחיים את בנק ירושלים, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים. וגם פה הנגיד והמפקח לא עושים אותו דבר. מפקח. רגע, בוא נדבר רגולציה, כי עסקה כזאת היא עסקה שדורשת אישורים. אז אתה יודע, בסדר, יש עוד את האספות של כל חברה, נשים את זה רגע בצד, אבל בוא נדבר רשות תחרות, בוא נדבר רשות שוק ההון. שוק ההון, הפיקוח על הבנקים, כל רגולטור צריך להגיד אמן על העסקה, וזה במיוחד. אז בוא נסרטט אותם, ממש אחד אחרי השני. אין שום בעיה. בצד אחד יש לך את ההיתר שקבוצת דלק צריכה לקבל כדי להחזיק, וישראכרט צריכה לקבל אישור מהמפקח, נכון? יש לך את האישור ברשות התחרות, שצריכה בכלל לראות, במידה והם רוצים את בנק ירושלים, אם זה לא מיזוג שמפריע להם. ועל כל זה, יש לך איפשהו ברקע צף לך חוק הריכוזיות, שימנע מתישהו בתאגיד ריאלי להחזיק בתאגיד פיננסי. זה חוק אחר לחלוטין. שדרך אגב, אותו המפקח בוועדה עכשיו מנסה לעדן. הרי הוא בכלל ניסה לאפשר לישראכרט להיות מיני בנק. לא יודע אם אתה מכיר, יש לך ועדה של האוצר,
אתה יודע, התהליך הזה, הוא היה תהליך די מהיר. זאת אומרת, ישראכרט לא יושבת שנה על המדף. זה עניין של תקופה יחסית. עד שנה, לפחות 8 חודשים. אבל בתקופה האחרונה זה ככה התחיל לטוס ולהיכנס. הרגולציה עכשיו, כמה היא צפויה, כי כמה היא יכולה, אנחנו יודעים, אבל כמה היא צפויה לתקוע את זה? היא רוצה או לא רוצה. זאת אומרת, הרגולטור, כשהוא לא רוצה לעשות משהו, הוא בהצטלות החוק, ימרח את זה forever, אנחנו כבר לא נהיה פה והעסקה הזאת לא תגמר. אמיתי, כן, אבל אני חושב שספציפית פה, אם אתה שואל אותי, הרגולטור רוצה את העסקה לא עם דלק. הרגולטור רוצה את העסקה, לדעתי, עם רק ירושלים. אוקיי. קודם פסלת את התיעודים שלי לעסקה. כי אני חשבתי שאתה יודע, הדאטה שלהם מעניינת מאוד. מאמין בדאטה, מאמין בבסיסי לקוחות, מאמין באנליטיקות על דאטה, ולישראכרט יש מזה הכל. אז תן לנו רגע את מניפת המניעים לעסקה כזו. גם אצל שחקנים אחרים. דאטה זה המון. דאטה זה המון, וכמו שדיברתם גם מקודם בפאנל, לאיפה אני אלך? אז לא טוב לי כרטיס של ישראכרט, אני אלך לקל. אנחנו שוק מאוד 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 מצומצם, וגם כמות הדאטה פה באשראי הצרכני היא לא משוגעת. אנחנו יכולים לראות, למה אני ברשותך אתן את זה מהצד השני. יש לנו עכשיו שחקנים שמנסים לעשות את התחליפיות, ביט ופייבוקס, נכון? משקיעים, מפסידים כסף, ים, דיסקונט ופועלים, כדי לרכוש לעצמם יכולות תחליפיות לכרטיסי אשראי. אז צברתם עוד דאטה, אתם בסוף מפסידים כסף בשני הסגמנטים האלה. אנחנו, לדעתי, מסתכלים על עסקה שדאטה זה לא מה שמעניין בה. אני אומר את זה לא חלילה כדי... לא, שזה הבאנו מומחה לאולפן. אני חושב שבתחום הזה מדובר על אשראי. בנק ירושלים רוצה לקבל חברה עם הון עצמי ובסיס לקוחות שימנע ממנו מחר להיעלם, ובצד שני, דלק רואה עסקה פיננסית. אם אתה רואה עסקה פיננסית אמיתית, היא הייתה הולכת לשתי החברות היותר קטנות. נכון? יש חברות יותר קטנות בתחום כרטיסי אשראי, יותר רווחיות. למה לך לרכוש את החברה פחות רווחית? גם האחים נאווי היו במרוץ הזה, היום חדלו להיות בעל עניין. דרך אגב, האחת מההודעות בבורסה זה שהם חדלו להיות בעל עניין. כאילו מה שנקרא, ויתרו לדעתי על האירוע. כן. שחררו. טוב, יונתן, כאמור, מנכ"ל אולטרה פיננסי, בוא נדבר קצת על התקופה. אתם עוסקים בהלוואות, אתם עוסקים באשראי לעסקים. ספר איך אתם חווים את התקופה הזו מהצד שלכם. וואו, זו שאלה שלדעתי היא ממש מעניינת. אנחנו היום נמצאים במצב שאנחנו חווים הצפה של ביקושים, אני יודעת לך על אלפי אחוזים. מדינת ישראל, אבל לא הרבה אנשים יודעים את זה, מדינת ישראל היא המדינה היחידה בעולם המפותח, אפילו המדינות שהן לא מדינות מפותחות, יש להם שוק אשראי חוץ-בנקאי רלוונטי, מעל 10%, אין אף מדינה שיש בה פחות מזה. מדינת ישראל היחידה בעולם שבתחום העסקים קטנים ובינוניים, משהו כמו 2-3% מהשוק החוץ-בנקאי. בתקופת המלחמה כולנו יודעים, הבנקים הקשו, הריביות עלו ומקורות האשראי נסגרו. וזהו מה שאנחנו חווים, הצפה של ביקושים. הבעיה במדינת ישראל, ואני אומר את זה לעסקים, דיברתם מקודם על העומס על משקי הבית. בעסקים הבעיה היא לא הריבית, היא היצע האשראי, שיש פחות מדי. לא יודע, הרבה אנשים יודעים, אבל מתוך כמיליארד, טריליון שקל אשראי עסקי, עסקים קטנים ובינוניים מקבלים בערך 20-25%. אבל הם המעסיק הכי גדול, תורמים הכי הרבה לתוצר, והבעיה זה כמות האשראי, לא המחיר שלו. ופה אנחנו מנסים לפתור את הבעיה, אבל אני חייב להגיד שהבנקים מנסים גם. יש, אתה אומר, בזה הולכים קצת ראש בראש. תן לנו את המילה שלך, אני לא רוצה להגיד שנקל, מפני שזה פשוט מקטין, אבל על התדרוך של אמיר ירון, ראינו את ההחלטה של בנק ישראל, ראינו גם התייחסות שלו, לנושא של תחרותיות בבנקים, הוא נתן שם מילה, כולל הציטוט הזה, נמצא דרכים להגביר את התחרותיות. אני לא ספרתי מה המילה שהוא אמר הכי הרבה, אבל הוא דיבר הרבה על החיזוק של הגורם היצרני. נכון? הוא לא יודע, כאילו ככה, מה שנקרא בכמות מילים, כי מה הוא אומר, תקשיבו חבר'ה, אנחנו צריכים להגדיל את החבר'ה שמשתתפים במשחק הכלכלי. זאת גם הייתה ההתייחסות שלו כמובן לסוגיה של גיוס חרדים. נכון. וכמובן שאנחנו נשמח לראות אותם במעגל העבודה, אבל אם אתה בסוף שואל אותי ואיך הוא עושה את זה עם הבנקים, אני חושב שמה שהוא הולך לעשות, ואני מקווה מאוד, זה שהוא הולך לדחוף חזק דווקא את הנושא של המיני בנקים. זאת אומרת, את התחרות שלהם מלמטה, הוא הולך, וזה כבר עכשיו נמצא ממש בדיונים בין האוצר, איך הוא מאפשר לכל גורם של 2, 3, 5 מיליארד שקלים לתת אשראי. אנחנו רואים את זה קורה היום, יש פה את אגודת האשראי שיש לה מספר ומתחילה לעבוד, הוא רוצה להגדיל את היצע האשראי, כי אשראי עסקי מייצר הכנסה שמייצרת מיסים, שמגדילה את התעסוקה במשק. אנחנו הולכים, אני מקווה, לשם. זה קצת נוגע את האינטרס שלו ביציבות,
אבל אני חושב שאנחנו... אבל כשאתה רואה אותו שומר על סקפטיות בתדרוך לפני כשעה, אם חשבנו על הורדת ריבית ברבעון 3, הוא כבר דוחף את זה לרבעון 4, הוא אומר זאת תהיה הורדת ריבית אחת ב-2025, מצנן קצת את חלק מהאופטימיות שגם ממש פה איפה שאתה יושב שידר שר האוצר בצלאל סמוטריץ' הוא בכלל חזה שזה יקרה ברבעון 2. תראה, כדי להוריד ריבית צריכים לקרות הרבה דברים שמבחינה פוליטית אני לא רואה אותם קורים. עכשיו זה בסוף, אתה יודע, זה לא המגרש שלנו. אנחנו בסקטור העסקי מנסים להריץ את הכלכלה. אבל שיש הרבה כספים שמנותבים למקומות אחרים, אז אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה. התמריצים... זה לא מתכנס. תשמע, יש בכלכלת הגרף שנכון מה אתה צורך, מה אתה משקיע, הכי בסיסי שיש. אנחנו צורכים, אנחנו מסיטים ממש את כל התקציב במקומות שלא תורמים לגידול בכלכלה. וזה בינינו, הנכדים שלנו לדעתי ישלמו את המחיר הזה. יונתן ברנד, מנכ"ל אולטרה פיננסי, היה נעים מאוד לארח אותך באולפן ערוץ הכלכלה החדש. תודה, השכלנו. ערוץ הכלכלה